דוקטור צמרת לוי דפני. צמרת היא חוקרת, מרצה ויועצת אסטרטגית, מומחית לטורקיה והמזרח התיכון, בעלת ניסיון רב בזירה האזרחית והאקדמית, והיום היא מלווה חברות עסקיות, קרנות וגופים ציבוריים המבקשים לפעול בטורקיה ובמזרח התיכון, באמצעות ייעוץ עומק אסטרטגי, הרצאות ויצירת חיבורים אפקטיביים בין תרבויות, מגזרים ומדינות. היא גם מלמדת באוניברסיטה העברית במרכז האקדמי שלם, ובעבר עמדה בראש פורום טורקיה במכון ון ליר כאן. היא משמשת גם עמיתה בפורום לחשיבה אזורית, וחברה בפורום דבורה ובפורום הדירקטוריות, ואף חברה מייסדת של פורום 1325 ועמותת פיס מדיה. בעלת דוקטורט בהיסטוריה של המזרח התיכון באוניברסיטת תל אביב, במסגרתו התגוררה ולמדה באוניברסיטת קוץ' באיסטנבול. אז שלום, צמרת, תודה רבה. תודה רבה על הזמנה. שהסכמת לדבר איתי היום. והיום בעצם אנחנו נדבר על טורקיה כשחקנית עולה בזירה, ומאחר שבעצם ההתמקדות של השיחה היא היום שעכשיו, איפה אנחנו עומדים ברגע הנוכחי ביחס למלחמה, אני רוצה להתחיל מלשאול איך השתנה המעמד של טורקיה במהלך השנתיים וחצי האחרונות בזירה האזורית? כן, אני חושבת שאנחנו נמצאים באמת בתקופה מאוד מעניינת, אם כי אני חושבת גם מאוד קריטית ומאוד שתקבע מה בעצם יהיו איך ייראו החיים שלנו כאן במזרח תיכון בשנים הקרובות. ואני חושבת שטורקיה היא, כולם היום מבינים, בעצם אני חושבת בישראל בוודאי, שטורקיה היא שחקנית מדינתית, שחקנית מפתח מדינתית חשובה מאוד במזרח התיכון, בין אם כמו שאנשים אומרים לי בהרצאות, בין אם זה לטובה או בין אם זה לרעה, אבל היא עדיין משפיעה ומאוד חשובה, בטח בהקשר הישראלי ובכלל במה שקורה כאן בזירה בין הישראלים לפלסטינים, אבל לא רק, יש לנו עוד כמה זירות שבעצם טורקיה מעורבת בהן, ולכן היא שחקנית מאוד חשובה. היא גם בעצם, אולי נרחיב את זה ונדבר על זה בהמשך, היא בעצם מדינה שאפשר להגדיר אותה כמעצמה אזורית. זאת אומרת, היא מדינה בסדר גודל של מעצמה בינונית, כלומר אנחנו לא מדברים כמובן לא על ארצות הברית ולא על סין, אבל בהחלט מעצמה בינונית, אבל גם לא ישראל, והיא חשובה מהרבה מאוד בחינות ומהרבה מאוד היבטים שאנחנו יכולים להסתכל עליהם, בטח בהקשרים הביטחוניים וההקשרים אפילו האזרחיים שאנחנו יכולים ככה לראות אותם בהקשר של החיים שלנו. איך השתנה המעמד שלה? אנחנו יכולים טיפה ללכת אחורה כדי להבין שטורקיה בעצם המעורבות שלה במזרח התיכון היא לא מעורבות מימים ימימה. זאת אומרת, טורקיה לא ראתה את עצמה במשך הרבה מאוד שנים חלק ממזרח התיכון, היא לא ראתה את עצמה כמי שרוצה להשתייך למזרח התיכון, והיא בטח לא פעלה כמו שהיא פועלת בשנים האחרונות בזירה המזרח תיכונית. היא פעלה אחרת, מדיניות החוץ שלה הייתה אחרת, ואם במשך אפשר להגיד עד שנות ה-2000 ואפילו קצת לתוך התקופה של מפלגת הצדק והפיתוח שעלתה ב-2002, עדיין הסתכלה על טורקיה כאיזושהי מדינה שצריך להבטיח את הכלכלה שלה, להבטיח את הקיום שלה, להבטיח את והסתכלה על עצמה באמת בגבולות המדינה הלאומית ככה מהקמתה מ-1923. מה שקורה בשני העשורים האחרונים, ואפשר להגיד אפילו בעשור האחרון, זה באמת שינוי מאוד דרמטי של מדיניות החוץ שלה, וזה שינוי דרמטי באיך שהיא תופסת את עצמה. איך שהיא תופסת את עצמה, ואיך שהיא גם מציירת את עצמה לעולם. כלומר, מה התפקיד שלה, ואיך היא רואה את עצמה, ובמה היא רוצה לקחת חלק, ובמה היא לא רוצה לקחת חלק, וכל זה בעצם בד בבד עם ההתפתחויות הפנימיות בתוך טורקיה, ועם היכולת שלה בעצם להפוך למעצמה אזורית באמת בשני העשורים האלה. אנחנו תמיד רגילים לחשוב על טורקיה כאיזשהו כוח כלכלי כושל, כי אנחנו תמיד מציירים אותה באמת עם המשברים הכלכליים, עם המשבר האינפלציוני המאוד גדול שלה, עם בעיות אזרחיות מאוד קשות, אבל אנחנו בעצם צריכים להבין שמדובר גם בכלכלה מאוד גדולה, בין הכלכלות הגדולות בעולם, ממוקמת מספר 19 אני חושבת בעולם כיום. שוב, באמת אחרי שני עשורים של
פיתוח, כמו שבעצם בשם של מפלגת הצדק והפיתוח, אנחנו יכולים לראות שמבחינת הכלכלה הלאומית אנחנו מדברים על כלכלה מאוד גדולה, מאוד חזקה, אם כי הרבה מאוד בעיות מבניות, כלכליות מבניות, שהן מתמודדת איתן, ושכמובן בדרכים כאלה ואחרות, ובגלל זה היא גם זקוקה לכל השאיפות או האספירציות האזוריות האלה שאנחנו תכף נרחיב ונדבר עליהן. זאת אומרת, השינוי במדיניות החוץ והרצון להתערב יותר באזור ולהיות משפיעה יותר כמעצמה אזורית, הוא קשור לצרכים הכלכליים של... גם, בהחלט. הוא בהחלט קשור גם לצרכים הכלכליים. כלומר, אנחנו מדברים, קודם כל אנחנו מדברים על מדינה של בסדר גודל של 86 מיליון בני אדם, זאת אומרת באופן משמעותי גדולה מאוד במרחב המזרח תיכוני. מצרים היא בעצם אולי המדינה הגדולה ביותר במרחב הזה מבחינת מספרי האוכלוסייה, אבל טורקיה באמת באה אחריה, אולי בסדר גודל של איראן מבחינת מספרי האנשים. אז זה קודם כל באמת שיהיה לנו איזשהו סדר גודל. הרבה פעמים כשאנחנו במיוחד עם הקונפליקטים ההולכים ומתגברים בין ישראל לטורקיה, אנחנו ככה לפעמים משווים את טורקיה אלינו, אבל אנחנו לא מדברים על מדינה בסדר גודל של ישראל, אנחנו מדברים על מדינה בסדר גודל הרבה יותר גדול והרבה יותר משמעותי מבחינת תוצר גולמי כללי, כן? ופה אנחנו באמת מדברים על מדינה שזקוקה להרבה מאוד הכנסה בשביל התושבים שלה, אבל גם כדי באמת להמשיך ולפתח, זאת אומרת איזה מין גלגל כזה שמזין את עצמו, כן? אני זקוק לכלכלה כדי להתגבר על המשברים הכלכליים בתוך המדינה, כי הם מאיימים גם על הסדר הפוליטי ועל היציבות הפוליטית, וגם כדי להנכיח את הנוכחות הטורקית במרחב האזורי. ופה אנחנו נכנסים לאיזשהו אפיק שהוא קצת שונה מהאפיק הכלכלי, כלומר הוא מתחבר אליו, הוא קשור אליו, אבל הוא בהחלט קצת שונה, זאת אומרת זה לא רק בשביל לקיים את המדינה, אלא יש לטורקיה גם איזשהם אספירציות תרבותיות, דתיות במרחב הזה, וזה להוות איזשהו מודל של מדינה, שהיא מדינה מצד אחד מוסלמית, אבל היא גם מדינה מאוד מפותחת, מדינה מאוד מתקדמת מבחינה טכנולוגית, מבחינה כלכלית, ובעצם לשווק לעולם את המודל הטורקי הזה, והיא עושה את זה בכמה וכמה דרכים. זה לא רק בהקשר של להיות נוכחת צבאית בכל מיני אזורים של המזרח התיכון, היא עושה את זה בכל מיני דרכים אחרות, כמו למשל הסיפור הזה של השפעה רכה. כן, אז בעבר באמת דיברנו על העניין של למשל של הקולנוע והטלוויזיה וההשפעה רכה, אבל זה לא רק למשל בניית בתי ספר, מערכות חינוך במקומות מסוימים במזרח התיכון, בירושלים גם אני חושבת יש, בעזה עוד לפני המלחמה, השפעה של בעצם יצירת מודל מוצלח, כן? למשל טורקיה נחשבת בעולם הערבי, בטח בשנים האלה, בעולם המוסלמי, כמדינה מאוד מוצלחת, שלא מתקפלת ושלא מוותרת על הערכים שלה. ומה הם אותם ערכים? פה באמת המודל של ה-AKP ושל מפלגת הצדק והפיתוח, זה המודל של האסלאם הפוליטי. זאת אומרת, אסלאם שהוא חלק מהמדינה, שהוא נותן את הקוד האתי, להתנהלות של המדינה, להתנהלות הצודקת שלה, ומפה זה מתחיל להיות מופץ למזרח התיכון ובכלל. זאת אומרת, טורקיה מציגה את עצמה ומתנהלת כמדינה שבעצם פועלת לטובת הנתקעים, הנחלשים וכו', והמטרה שלה זה גם לסייע, למשל כל העניין של סיוע הומניטרי, כן? לעמוד לצידם של הפלסטינים, סיוע הומניטרי לייצא אותו למקומות אחרים גם באפריקה, ונגיד בסומליה וכו'. אז פה יש באמת את השימוש הזה באספקט האידיאולוגי, התרבותי, הדתי, וארדואן תמיד משתמש ברטוריקה הזאת של מה צודק ומה נכון ומה אתי ואיך נכון, ובמידה מסוימת כשאני אומרת האסלאם הפוליטי יש פה גם כן איזשהו ניסיון להגיד אנחנו אולי חלק מהמערב, אבל אנחנו לא בהכרח חלק מתרבות המערב או חלק מערכי המערב, לא במובן של דמוקרטיה אלא במובן של ערכי יסוד של איך מתנהלים, איך אדם לאדם, או איך מדינה היא צריכה לדאוג לחלשים שלה. אחריות המדינה,